אני פרופסור פואד עזם, ואני משמש כאן כרופא בכיר ביחידה להפריה חוץ-גופית. אני מנהל השירות לשימור פוריות. אני גם יושב ראש האגודה הישראלית לחקר הפוריות. אני תושב טייבה, ואני עובד כאן באיכילוב מזה שנים. כשאני התקבלתי להתמחות בבית חולים הקריה, בעת ההיא, הרופאים עשו ישיבה ושאלו איך זה שמקבלים רופא ערבי להתמחות. זה יישמע הזוי, אבל זאת המציאות. אני כמובן ידעתי את זה בדיעבד, אבל זה, לא רק שזה לא הפריע לי, אלא זה אפילו באיזשהו מקום אפילו חיזק אותי. אחד מהדברים שאני מנסה להעביר היום בעצם מסר לדור הצעיר, שלמרות הקושי ניתן להגיע. ובאופן הפוך, אם אתה שואל אותי, המפתח להצלחה הוא הכישלון. במילים אחרות, הרבה אנשים נכשלים, אבל אלה שמצליחים עם אלה שמתגברים על הכישלון, ממנפים אותו ושועטים קדימה. אני רוכב אופניים בסופי שבוע, אני אוהב לקרוא מאוד, אני אוהב גם מוזיקה. יש לי שירים של אום כולתום, של הזמרים הוותיקים, של הזמרים העדכניים, ובעיקר גם יש לי מוזיקה קלאסית שאני מאוד אוהב.